אז למה בני זוג מתגרשים? למה, ריבונו של עולם? הכל היה טוב, הכל היה יפה, איזה חיזורים, איזה פרחים, איזה יופי. הכל הלך כמו שצריך. עד שיום אחד הכל התהפך. אני רואה בני זוג שמגיעים אליי, הרב, אני לא יכול ולא רוצה לראות אותה יותר. הרב, אני לא יכולה לשמוע עליו אפילו. למה? מה קרה? כל כך רצית אותה, כל כך רצית אותו. מה קרה? אז האמת היא, רבותיי, שאנחנו חושבים שאנחנו בחרנו לנו זיווג. אני בחרתי מי תהיה אשתי, אני בחרתי מי יהיה בעלי לצורך העניין. זה לא נכון. אומרת הגמרא, מן התורה ומן הכתובים ומן הנביאים, אין אישה לאיש, אלא מהקדוש ברוך הוא. אז מה, במקרה שלי הוא טעה? ממש לא. עד כדי כך שמזכירה לנו הגמרא במסכת גיטין דף צדיק עמוד ב', שבני זוג מתגרשים, כל המגרש אשתו ראשונה אפילו מזבח מוריד עליו דמעות. למה מזבח? מה, בגלל שהוא היה בבית המקדש? הרי בית המקדש הייתה מנורה, היה לחם הפנים, למה דווקא מזבח מוריד עליו דמעות? כי נשמה טהורה שלי, כל דבר שהוא שווה, כל דבר שהוא בעל ערך, כל דבר שהוא משהו חשוב, צריך להשקיע עליו, צריך להתאמץ, זה קשה. אז באמת, בכל תחומי החיים, בהתחלה קשה, ואחר כך קל ושמח. בחתונה זה לא כך. למה? כי ידע הקדוש ברוך הוא שאם זה קשה על ההתחלה, רבים לא ירצו להתחתן בכלל. אז מה הוא עשה? עשה שבתחילה הכל יהיה יפה, הכל יהיה טוב, הכל יזרום, ואז אתה מקבל ברקס, צריך להתמודד, צריך להשקיע, צריך להתאמץ. או קצת יותר מזה, לפעמים גם צריך להקריב קורבנות. ואם לא הקרבת קורבנות, איפה מקריבים קורבנות? על המזבח. המזבח מוריד עליך דמעות. רבותיי, אחד הדברים, ואולי הגורם המכריע לגירושין, זה עצם העובדה שאני חושב שאני צריך לשנות את הצד השני. אני אספר לכם סיפור. לפני שנים רבות היו זוג כאן בארץ שרצו להתגרש. למה? המון המון סיבות, אבל סיבה אחת כנראה. משהו לא הסתדר, זה לא אני, זה את, מגיע לך, מגיע לך, הדיבורים, מריב קטן איתה מריבה גדולה, עד שהם לא יכולים לסבול אחד את השני. עד כדי שנאה תאומית, שנאה אמיתית, לא יכולים לגור באותו בית, לא יכולים להסתכל אחד לשני בפנים, די נמאס לי ממך, תלך, תלכי, בום! נגמר הסיפור. והנה, התחיל כל התהליך, רבותה, הדבר הכי יקר שיש בעולם לפי דעתי זה גירושים, וכל אחד לפי מה שיש לו בכיס ויותר. לוקחים עורכי דין, וכל אחד זומם, מה לעשות לשני? כמה אני אכאיב לו יותר? אני רוצה שהיא תסבול, אני רוצה שיכאב לו! מה קורה פה? למה זה כך? למה זה כך? אבל הם מנסים, כי יש שנאה, כי אני מרגיש פגוע. אז הוא לקח עורך דין, הבא, לקח עורך דין מאוד מאוד רציני, ואמר לו, אני רוצה שהיא תסבול, אבל תסבול באמת. אני רוצה לקחת לה הכל, להשוק אותה לב, לקחת, להוציא לה תמיץ. עד כדי כך. אמר לו, עורך דין, תקשיב. בכל התיקים, תמיד שבאים בני זוג, הוא רוצה להרע לה, היא רוצה להרע לו, אז ברור, שניהם רוצים לעשות רע. זה תמיד סבל, אבל זה לא כזה גדול. אתה רוצה לפגוע בה באמת? אני אתן לך עצה נפלאה, שבה תוכל להכאיב לה, לפגוע בה, היא תהיה מדוקת כל החיים. בגלל מה שתעשה, אמר לה, מצוין, זה מה שאני רוצה, מה לעשות? אמר, אם אתה רוצה, לך מהר לחנות פרחים, תקנה זר גדול. אמר, מה אני אעשה? רעל, זה אסור, השם ירחם. אמר, לא, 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 לא להרוג, חס חיילה. לך תביא לה את הזר. מה זה להביא לה את הזר? בשביל מה? לך תגיד לה, תקשיבי אשתי, כן, את עדיין אשתי, עדיין לא התגרשנו. פתחתי את האלבום של החתונה, מה שהיה מלפני שנים. הסתכלתי, ראיתי אותי עומד, חתן, ראיתי אותך קלה. זה עשה לי משהו בלב, נכון מתגרשים? ותקחי את הזר הזה. זה משהו בלי קשר לכלום. מה, אתה רוצה כסף? לא, כלום, לא ביקשתי שום דבר, קחי ואני הולך. לאחר מכן תקנה לה איזה שוקולד. תקווה איתה לשבת באיזה מסעדה. אומר לו, מה, אתה נורמלי? אני לא יכול לראות אותה. מה, אתה רוצה שהיא תסבול? תגרום לה להתאהב בך מחדש. ולאחר שהיא תתאהב בך, שהיא תרגיש את אותם רגשות שהיה עוד קודם החתונה, תבוא אליי יום אחד ותגיד לה, גברת, זהו, זה נגמר! אני עוזב את הבית, מתגרשים, תלכי, אני לא רוצה לראות אותך. ואז היא תסבול ותבכה ותצטער ותהיה בדיכאון עמוק. כמה שנים היא לא תצא מזה, תקשיב לי. אמרת, שמע, אתה עורך דין, עורך דין, מתאים לך להיות עורך דין. שמע, אתה רציני מאוד. מהאמירה לחשיבה למעשה, הלך לחנות פרחים כאן על הזר. רבותיי, שהוא הגיע, היא חשבה שנטרפה עליו דעתו. מה אתה עושה? אתה רוצה להרעיל אותי? אמר, לא, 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 ממש לא. פתחתי את האלבום. זה עשה לי משהו בלב. זה הזכיר לי אותך. זה הזכיר לי אותי. זה הזכיר לי אותנו. בבקשה. הוא מתחיל להגיד לה כל מיני מילים. שולח לה הודעות ככה שמחות. כותב לה איזה מכתב. עם איזה שוקולד. שמי, אנחנו צריכים לדבר, בוא ניפגש. שבים באיזה מסעדה, רבותיי, זה בעל ואישה, זה לא איזה סנאם, אני יודע, זוג. הם ככה מתחילים לעורר משהו שכבר זמן רב היה רדום.
כי סוף כל סוף אנחנו אוהבים אחד את השני. הרי בורא עולם זיווג אותנו, זה נשמה אחת. אומר הזוהר הקדוש, אדם לפני החתונה נקרא פלגה דגופה חצי גוף. לאחר שהוא מתחתן הוא נהיה גוף שלם. אומר הארי הקדוש, נשמה אחת ירדה לעולם, בעולם הבא אין זכר ונקבה. זה דברים מטאפיזיים, יש נשמה אחת. ירדה לפה, התפלגה, חצי לבעל, חצי לאישה. רק מה, הם נפגשים פה גם בגוף, ואז הם מתחתנים. אז זה עשה לה משהו, ובאמת, כמו שאמר עורך דין, התחיל להתרגש מחדש, הוא יוצאים, הוא נפגשים, והיא כל כך התאהבה. ובעלה, מה צריך להיות מלכתחילה? והנה רבותיי, לדיון לדיון, כי כמו שאתם יודעים, עורכי הדין והמשפטנים, כל בתי המשפט דוחים ועוד מצב, עוד כספים והכל, אתה משלם ודוחה. אמר לו, עורך דין, חצי שנה קדימה יש לך, תגרום לה להתאהב בך, ואז נזכור את הכל. עברה חצי שנה, מגיע עורך דין, מרים טלפון, אומר, שמע, הדיון עוד שבועיים, יאללה, הגיע הזמן, עכשיו תבוא, תבוא אליה עם הכל, ואז תגיד לה, גברת, זה נגמר, תלכי מפה, תעופי לי מהעיניים. ואז היא תסבול ואתה תקבל את כל הכסף, את כל מה שאתה רוצה. הגיע הזמן, בוא ותגרש אותה. אמר לו, אתה נורמלי? אמר לו, מה זאת אומרת? כזו אישה לגרש? אמר לו, מה זאת אומרת? אתה שונא אותה, אתה לא יכול לראות אותה, אתה סולד ממנה. אמר לו, איזה אישה נפלאה. אתה יודע איך היא מבשלת לי? אתה יודע איך היא מטפלת בי? בכל לילה ולילה, לפני כמה זמן הרגשתי קצת לא טוב. באה, הביאה לי תרופות, עזרה לי, טיפלה בי, שמחה אותי. היא כותבת לי מכתבים. היא האישה הכי נפלאה בכל העולם, התהפך העולם אותה. אני לא מגרש, תשכח מזה. רבותיי, בוא נראה. מה קרה? באמת הזוג הזה נשארו. הוא שמח, היא שמחה, עורך דין לא כל כך. הוא הפסיד פה איזה תיק כבד, אבל ברוך השם. אמר יותר, אני לא מציע את העצה הזאת לבני זוג. רבותיי, הוא לא מציע, אבל אני כן. הרבה הרבה לפני גירושים ולפני דברים אחרים. אם הייתם ביחד, אתה לא טיפש. בחרת אישה שהיא אישה טובה לפי מה שנראה לך. את לא טיפשה, זה הבעל שהכי נראה לך. ויותר מזה, הרי העולם יודע מה הוא עושה. אם הוא זיווג אתכם ביחד, זה אומר שיש משהו. יש משהו גדול ביניכם. זה משהו גדול שחבל לוותר עליו. בפרט אם יש ילדים. בפרט אם כבר עברנו זמן ארוך. אפילו אם לא, אבל כל שכן אם כן. רבותיי, זה הזמן. זה הזמן לבוא ולעשות שינוי. כי אולי השינוי שיגרם בצד השני לא קשור לצד השני. הוא קשור אליי. אם אני אשנה דבר, רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה בינינו. אם אני שם עכשיו משקפיים ורודות, אני אראה את כל העולם ורוד. האם כל העולם באמת ורוד? מי שאמר שלא, יכול להיות שהוא טועה. כי העולם נשאר באותו צבע. אבל מבחינתי עכשיו הוא ורוד. ואני אתייחס אליו כוורוד. וכנראה, שהעולם יחזיר אליי ורוד בחזרה. אם אני אתייחס לאשתי אחרת, ודרך אגב, זה לא משנה, הבעל או האישה, אם את רואה שבעלך קצת השתנה, אולי קשה לו, אולי משהו אחר, אולי אני השתניתי. אם אני או אשתי נעשה איזה שינוי אחד קטן, שינוי אחד קטן! אין לי ספק מעשרות, אם לא מאות זוגות שמגיעים אלינו, שהצד השני ישתנה ובגדול, ואני מברך את כל מי שרואה אותנו עכשיו בעזרת השם, שיהיה לכם כזה שלום בית, שלא תרצו לעזוב מעולם. אמן ואמן.